כך נשמע התופעה שמרעידה את האדמה. לא פחות מ-144,000 צופים מילאו את אצטדיון לומנפילד בסיאטל בשתי הופעות של טיילור סוויפט שנערכו שם בסוף השבוע שעבר, וכעת מתברר שהסאונד או הקהל או שניהם יחד גרמו לרעידת אדמה אמיתית. They generated enough energy during the concerts to register the equivalent seismic activity of a 2.3 magnitude earthquake. People are dancing, which means they're dancing in rhythm. When you move in rhythm, those signals can amplify, can add together. בשנים האחרונות הזמרת האמריקנית הנערצת שוברת שיא אחרי שיא. לפני כשבועיים הפכה סוויפט, רק בת 33, לאישה הראשונה שמציבה בפעם ה-12 אלבום בראש מצד הפזמונים. עם צפי הכנסות של כמיליארד דולר, סיבוב ההופעות הנוכחי שלה יהיה כנראה הרווחי בהיסטוריה, וכבר כעת שבר שיא של מספר כרטיסים שנמכרו ביום אחד. It's pretty cool. It's amazing that like everybody comes together and we're all dressed up and we all participate. I mean, every town. אבל ספק אם אפילו הסופרסטארית הבלתי נגמרת, שממציאה מחדש את הכוכבות במאה ה-21, חלמה שתצליח לכבוש גם את ליבם של הססמולוגים. But we also have a speaker system, right? And we can't be certain as to whether the signals that we're recording on the seismometer are the people moving the ground or potentially something about the sound system. בחודש הבא תמשיך סוויפט את סיבוב ההופעות שלה מחוץ לארצות הברית ותצא למסע באמריקה הלטינית, אסיה, אירופה ואוסטרליה. We're gonna cry. We did cry on the way here actually, and I know it sounds ridiculous, but you just don't understand. Love it. I'm so excited. I've never seen her before. קולות כאלה, ברור לכולם שתופעת הטבע האמיתית כאן היא ממש לא רעידת האדמה.